We've got husks and got time to reinforce the area surrounding the sensors. תעשה שזה ייתן מחדש לסרטון תומר 0534 מחובר. לא יודע, אני עכשיו בלייב. נשלח לך קישור. שלחתי לך. וואי, מה, אני צריך לחכות 8 דקות? מה זה? אה, זה המשימה של 100 V-Bucks, אז אני אחכה, למה לא? אם אתה רוצה. וואי, אבל דקה, וואי, יש פה 4 אנשים, יש פה 3 אנשים, אז אי אפשר. ראית את המשימה? ראית את החור באדמה? כן. לא. אני צריך לחכות 7 דקות. אה? תומר אלבד? אנחנו צריכים לשמור על זה. למה לא אמרתם? אוי, איזה סכין יש לו. מה עוד הייתי? סתם סרטון. Watch your structures. Everything's taking corrosive damage. We'd better make this quick. Don't forget to repair. אני אתן להם לבנות, יאללה. איפה? בטח שניצחתי עם השיטה הרגילה. נו, כי הרגילה גם ניצחתי מלא. איפה? וזה של מה? עכשיו? איפה? אני לא יודע מה זה.
Leuchtest du schon nicht sagt die? Ich weiß, das ist die Maskin von der Frau. Nun nicht sagt die. לא, הנה זה סרטון של הניצחון רק. התקמפרתי פה, מה זה? כמו עידן חן. מה? בטח שעדיין. עידן חן נוב. שאמרת שאני אמרתי, אני אמרתי לו תמיד שעידנכם גרוע. אתה יכול לשאול אותו, הוא תמיד אומר לי לא, לא, תומר הוא השתפר. ראובן? לא יודע, איך תדע? ראובן נהיה טוב. אז מה, אבל הוא טוב. וואלה, לא יודע. יאללה, אני מבין שיגיע הדברים שלי שהזמנתי. נראה לי אושר לא יודע להזמין, שמה? לא, איך? לא בפארטי. בטח יש, נראה לי הוא שיחק עד מאוחר. מתי שהלכתי, הלכת גם? כאן זה בטח אני כבר נמצא, אני כבר אחרי הדבר הזה שגם נקרא שלטר או שלטר, יש לך גם את זה לעבור, זה עוד משימות אחרי זה יהיה לך. Ha! Ha! Ha!
Wow, come on, zombie, more we can tell life. Our fourth getting beat up. Zombie. מזל שלא שלנו את אלרו ונח לזה כל החברים של עובדיה באו. I wish I could. Reaper. What's up? Ha! Ha ha! Surprise. Ha ha! You serious? Jump. All right, we did it. Get your team to safety. I'll extract the scanners. Hey, good work.
Alo. יש עשיתי את המשימה של המאה V-Bucks. כמה יש לי עכשיו? אני חייב לראות. יש 1000 V-Bucks.